שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום חמישי 28 לינואר 2016. ירח היום עדיין בבתולה, אבל הוא כבר ירח שחור כל היום. בעצם הוא רק בשעה 5 אחרי הצהריים יכנס למזל מאזניים ויביא את האנרגיות הוונוסיאניות המאזניות חזרה לשולחן. הוא גם נמצא בזווית של 45 מעלות למרס כל היום, אף על פי שהוא שחור. זה יום טיפה רגיש, זה יום טיפה חסר סבלנות, וזה יום שבו אנחנו יכולים להתעצבן מדברים קטנים. עכשיו, מה הסוד להעביר את היום הזה? הסוד להעביר את היום הזה הוא קודם כל להבין שאנחנו נמצאים בתקופה כרגע שכל הזמן היקום יזכיר לנו מה אנחנו צריכים לעשות, איך אנחנו צריכים להשתפר, איך אנחנו צריכים לגדול. זמן של גדילה, ודיברנו על זה כבר לא מעט בתחזיות, גדילה מאוד מאוד גדולה על המין האנושי באופן כללי, ולנו באופן פרטי. ולכן, מה שאני מציע לכם זה להבין שבזמן הזה אנחנו חייבים לקחת אחריות על עצמנו. יש פה עניין של משמעת עצמית. ופשוט לעזוב את מה שלא בידיים שלנו, למי שזה כן בידיים שלו. ולקחת אחריות על החלקת דשא שלנו. לאבד את הגינה שלנו. בעין כמובן. ובאמת, להיות מספיק אחראיים בשביל להבין שבגינה שלנו יש מספיק עבודה שאנחנו צריכים לטפל בה לפני שאנחנו יכולים בכלל להיות מאוד ביקורתיים לגבי מקומות אחרים בחיים שלנו. יש את הנטייה הזאת להיות ביקורתיים לגבי הדשא של השכן כאשר בעצם הגינה שלנו לא מתוקתקת 100%, והיום יש הרגשה שזה יכול להיות מוגבר מהרגיל, אז לשים לזה לב. כמו שאמרתי, בשעה 5 אחרי הצהריים, זה בערך 10 בבוקר בחוף המזרחי, כבר הירח נכנס למאזניים ומביא איתו תחושה הרבה יותר כלילה, הרבה יותר נינוחה, הרבה יותר פתוחה. ועוד פעם, מזל מאזניים, אחד הדברים שלא יודעים עליו זה שהוא מאוד מדבר על איזון, כי הוא מסתכל על מה שחסר לו בחיים. אנחנו יכולים בזמן הזה להבין יותר איפה טעינו, מה חסר לנו ומה אנחנו צריכים להשלים. ועם ה-150 לכוכב קרס, באותו הזמן, זה בדיוק מדבר על למה זה חסר לנו, כדי להביא יותר סיפוק ושפע לתוך החיים שלנו. אז, שיהיה לנו יום מוצלח וחיובי. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.